תבשינון א', שנה שמלך המשיח נגלה בו. אבל בנגל בבית זה תמי הכי גדלה, וקומת הספקלה בגלל צזמן צהר ליד צזמן, ונזקופים בקפה על עניונים, ואת מפנית לעבור בברך משיח, חדובר הפי אין למובן, כלל וכלל. ויזה איזה כזך, וזה כל נחתון, וזיב תסי בבייזת כולי, und tut alles, was ihr kennt, und dann erobringt die Maschinen, denken von mir an den Namen. בעקבות שיחת כ"ח ניסן, בה הטיל הרבי מלך המשיח שליטה את העבודה עלינו, הקים הרב זמרון איציק את ארגון האגודה למען הגאולה האמיתית והשלמה. בין הפעולות של האגודה, האגודה יזמה את הוצאת עיתון הגאולה. בין פעולותיו הראשונות של הארגון, הודפס מדי שבועיים עיתון שהופץ ברחבי הארץ בתפוצה נרחבת, עיתון הגאולה. העיתון עשה מהפך ציבורי גדול, מהפך מחשבתי בקרב הציבור הדתי והלא דתי, וקיבלנו עדים מאוד מאוד חיובים מצד התקשורת עצמה. בעיתון דווח על הנעשה בעולם ואיך זה מוביל לקבלת פני משיח. המסרים היו ברורים כשהמטרה ברורה, להחדיר את נושא הגאולה לכל אחד ואחד. בתשנון ב' עשינו דינר כדי להחזיק את כל הפעילות. שלחנו לרבי לקבל את הברכה וקיבלנו הסכמה וברכה. ראינו שהרבי מאוד מעודד את הפעילות הזאת, ולהמשיך ביתר סט וביתר עוז בהפצת העיתון. מאז, לכל אורך הדרך, זכו המוציאים לאור לתשובות עידוד מהרבי. אח של אבא, יוסי שיהיה בריא, לוקח את הגיליון מספר 2 וחלוקת הדולרים ומגיש את זה לרבי, והרבי שיתא מלך המשיח קורא לו ונותן לו דולר נוסף עבור הגיליון. למחרת ראינו כבר שהרבי יוצא עם זה לאוהל, וזה היה באמת בשורה, והבנו עד כמה חשוב לרבי העניין הזה של העיתון. ולא רק זאת, אלא לאחר הכנסתה של הכותרת יש נביא בישראל, הוציא הרבי תשובה מיוחדת של הסכמה וברכה. אנחנו ציטטנו קטעים מתוך השיחה ופרסמנו את הכותרת הזאת. יצאה תשובה בנוגע לעיתון, שאלתי איזה עיתון, העיתון האחרון ששלחת, הסכמה וברכה. זה היה העיתון שכותרתו הייתה יש נביא בישראל. ביום חמישי בלילה קיבלנו ידיעה שהרבי רוצה שמשיח יופיע בעיתונים. בעקבות זה עבדנו כל הלילה, הוצאנו מהדורה מיוחדת. ביום שישי בבוקר העיתון הודפס, והספקנו עד לפני כניסת שבת לחלק את זה בכל הארץ. כתבתי דוח לרבי, אז היה צריך לשלוח את זה בפקס, חילקנו את העיתון לשניים כדי שהוא יעבור בפקס, וככה קיימנו את ההוראה של הרבי שיתא מלך המשיח לפרסם משיח בעיתונים. עיתון הגאולה יצא לאור 39 פעמים. נדמה שאין כלי בו לא השתמשו חסידי חב"ד לפרסום בשורת הגאולה וזהותו של מלך המשיח. שלטי חוצות, דגלים, מודעות בעיתונים, טנקים, אופנועים ועוד. הרעיון הזה לגשת אל הציבור במידע, בסגנון חדשותי, עיתונאי, על בשורת הגאולה, הוא אכן מביא ומשנה את המבט, את החשיבה לעניין הגאולה. כעת, לאחר 30 שנה, הוקם צוות חדש ומרענן שהופקד על המלאכה, הקמת מערך עיתון הגאולה מחדש. בפריסה ארצית ענקית יש באפשרותנו, חסידי חב"ד, להגיע לכל אחד ואחד ולהביא לו את הגאולה לבית. זו ההזדמנות שלך לשנות את החשיבה הציבורית. משיח על סדר היום. מחזירים את הציפייה לגאולה לשיח הישראלי. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד.